איך להכין סיניה טבעונית ממש טעימה? קודם כל צריך להשרות את השבבי סויה במים רותחים, ואז לחתוך כרובית ובטטה ולאפות אותם בתנור עם מלח ושמן זית, ואז לשחות טוב טוב את השבבי סויה אחרי שסיננו אותם מהמים, ואז אפשר לטגן בצל, לטגן אותו טוב טוב שהוא קצת יזהיב, ואז להוסיף את השבבי סויה ותבלינים ושום ולערבב טוב טוב על אש גבוהה עד שהכל טעים ובמרקם טוב, להוסיף קצת קמח ואז להעביר את זה לתבנית עם שכבה של הירקות ושכבה של הסויה לתנור, ואז מכינים את הטחינה, מפזרים מעל ומחזירים לעוד קצת זמן בתנור, וזה הכל. ככה זה נראה בסוף האפייה. והנה וידאו מטושטש של החיתוך, ולאחריו וידאו לא מטושטש. Yummy.